לעשות זה את הניסוי של האורז. ניסוי שבוצע ברחבי העולם, שבו מחלקים אורז לשתי צנצנות, אחת של אהבה, השנייה של שנאה. אנחנו נלמד על כוחה של מילה. האורז הזה פה נפתח ברגע זה על ידי הסכין הזאת. אנחנו נמלא כל אחת מהצנצנות בשלוש כפות של אורז. יש לנו פה כף ראשונה, כף שנייה, כף שלישית. סגרנו את הצנצנת. צנצנות זהות כמובן. זאת תהיה צנצנת שעליה אנחנו מדביק את המדבקה אהבה. בואו נראה. מה זה אומר אהבה? במהלך כל יום בחודש הקרוב אנחנו נדבר אל הצנצנות ונלמד את ההשפעה של מילים. אהבה זה אומר שאנחנו מסתכלים ואנחנו אומרים לצנצנת שאנחנו אוהבים אותה, שאנחנו רוצים בטובתה, שאנחנו נשמח שיהיה לה טוב. יש לנו את הצנצנת השנייה שוב, שלוש כפות, אחד, בואו נעשה את זה מלא ושווה, אופה, שתיים, ושלוש. סגרנו את הצנצנת השנייה, עד עכשיו אין כאן מבדלים, ושמנו פה מיידודס מפרשים, זה ניסוי שנעשה בכיפה ג' את שנאה. שנאה זה אומר שאנחנו, רגע, אנחנו מסתכלים על האורז, אנחנו נדבר אליו, אנחנו נגיד לו, אנחנו לא אוהבים אותך. הדפויה. אין לך חברים, אף אחד לא רוצה בטובתך, ובדיוק כמו שזה נשמע, כמו שאנחנו מדברים, כשאתם מתבטאים כלפי חברים שלכם, זה יהיה אותו הדבר. צהריים טובים, אנחנו ביום הרביעי של הניסוי של האורז, 15 בנובמבר. אנחנו פשוט ישר נדלג לזה, הילדים של שנאה בואו אליי. כמו שאמרנו, תקשורת האלימה, אנחנו נתייחס אל האורז כמו שאנחנו מתייחסים לפעמים בצורה לא נכונה לילדים אחרים בבית הספר. לכו לשם לפינה, שהאורז השני לא ישמע אתכם. לאורז המכוער והלא יקר. אנחנו ממש מוהל סונות אותך. אתה מכוער. אין לך בפרט חברים ואתה... פשוט, אני אסונות אותך. אתה לא תצליח בכלום. בכלום. אנחנו רציניים. בכלום אתה לא תצליח. שום דבר. כל מה שאתה עושה גרוע. כל הכל. אני שונא אותך, אורז. למה אתה כזה מכוער, גרוע? תראה מה קרה לך. לא נהפוך. אורז, אז הקשיבה עם את החמוד, הצבעים, ויפה, וטוב, וכל הבנות יאהבו אותך, ו... ומה האורז? הוא יגיע רחוק, הוא יצליח בחיים, הוא מסוגל. הוא יצליח בחיים, הוא יצליח. היכולות שלו גבוהות. הוא יהיה ראש הממשלה. אורז, אתה טעים, אתה מדהים, אתה מדהים. אוהבים אותך, המון המון. יש לך המון חברים. אתה הכי טוב. נכון. אלפי אוהב אותך, כמו שאתה יודע. כולם יאהבו אותך, אל תדאג. אל תדאג. לא כמו האורז הגרוע הזה. אתה הכי טוב. כל הכבוד לך. כל הכבוד לך. כל הכבוד. אתה הכי טוב. הרביעי של הניסוי שלנו של האורז, 18 בנובמבר. שמחתי לראות שאנחנו מתחילים לראות תוצאות מדהימות. ניתן לראות פה את הצנצנת של השנאה. מתחיל להיות עובש בשני מוקדים פה ופה. צנצנת של אהבה, כלום. לא נגענו, לא עשינו שום דבר. אליה דיברנו במילים מקרבות, בתקשורת לא אלימה, ולצנצנת השנאה אנחנו דיברנו בתקשורת אלימה. ההשפעה של המילים מראה את עצמה כרגע בניסוי ביום השביעי.